היום הדייגים הם במצוקה, מצוקה שהיא באה מהרשויות, והרשויות מנסים לחסל את ענף הדייג, אם זה בנמל יפו או באולגה או באשדוד או באשקלון או בכל מקום, מנסים למנוע מאיתנו לדוג את הדגים שאנחנו מתפרנסים מהם. כל מיני שטחים שהיו שייכים לנו והיינו עובדים שם חופשי, אם זה כניסת רכבים, אם זה הגדר הזו שעשו אותנו כמו גן חיות, עוד מעט יעמדו פה אנשים ויזרקו בוטנים. גדר שלא התחשבו בנו שאנחנו צריכים להוריד ולהרים רשתות, אם זה שלקחו לנו את התחנת דלק, נמל כזה פעיל... כן, נגיע גם למנוף. נמל כזה פעיל, שמאות יציאות לים יש פה, הרבה יותר ממרינה תל אביב. אם סופרים את הכלים שיוצאים לים וחוזרים, פי שלוש ממרינה תל אביב, ואין לנו תחנת דלק. ולהם יש. החבר'ה עם הסירות הקטנות נהיו כמו עבדים, הולכים עם ג'ריקנים כל היום. עכשיו, כשאתה בא עם ג'ריקן, גם אין לך כניסה עם רכב. אנחנו צריכים לעבור שלושה מחסומים. כל הצורה הזאת של הגישה אלינו, יכול להתבטא בשלוש-ארבע דברים, אבל זה בלי סוף. אנחנו עומדים על ריצוף שלא הסכמנו עליו. הריצוף הזה, כשאנחנו הולכים עם עגלות, עם פיתיון, עם הפיתיון מוכן לזריקה בלילה, כל הפיתיון נופל לנו, בגלל שהריצוף הזה הוא לא חלק. והתחננו שלא אסור כזה ריצוף. ואמרו לנו שזה זמני, והנה זה נשאר איתנו. עד היום אין לי את הברז מים ברציף, עד היום אין לנו תאורה, עד היום, זה כאילו לא השתנה. הרבה חבר'ה חדשים נכנסו. אופי של הדייק זה שיש יורש, יש בן שנכנס. צמצמו אותנו בנושא של ההגינות. אין לנו עוד הגינות חדשות. מצמצמים אותנו בנושא של השטחים. גם השטח הזה בטאבו מופיע כמקום לתפירת רשתות. את הרשתות שלנו זרקו באיזה מחסם פנימי בחוץ. אם היום אני יוצא ופורס פורשת, אני מבקשים ממני לפנות אותה. החברה שמנהלת פה של העירייה, היא מנסה לקחת את השטח, כי השטח הזה... מאוד ביוקר, מזכירים אותו בהמון כסף, דייג שיושב במחסן פה, הוא משלם 2,400 שקל לשנה, בן אדם שיכול להזכיר מחסן כזה, יכול לשלם רק לחודש בין 10-15 אלף שקל. אז בגלל זה הם מנסים את המחסן הזה, אם יכולים לקחת אותו מהדייגים.